אתה יודע מה, תביא שתיים כאלה רואים, רואים את זה. יאללה, מהר. טובי, יש לי עוד חשבון איתך אתה. בבקשה. זה הורסת לנו את העסק פה, כולם לקחו ממני, גם הוא. זוזי. תפסיק להידחף! לא רוצה. תפסיק להידחף! סליחה, אתה רוצה גם חברה שלי. בסדר? מה תגיד לך? שם עכשיו ברקס? נגמר לנו ברקס. אז שקשוקה. סעומק ילד קטן ומעפן. עזוב אותך שטויות ילד קטן. מי הוא בכלל? נהרוג אותי. בוא, שב, תירגע, בוא. עזבו אותי, אני הולך להיות עם מים, בסדר. בסדר? כן, אני בסדר. חוזרת ים הביתה? כן, אני רואה איתך כזה. אוקיי. אם צלצול, אני חייבת ללכת הביתה. טוב. יאללה, ביי. זה סיפור על ילד רחוב שלא למד לאהוב, למד רק ללכת, מכות ולגנוב, כי אין כבר אנשים טובים באמצע הדרך, ההפך, היום הורגים בשביל כסף, מחלה שממכרת לנייר, שיש לך הרבה אתה נהיה מאושר, אבל את הפירוש לזה שכחת מזמן, ונתן נרקומן על קש מזומן, זכות נראה כי... אתה יודע? עוד לא נרגעתי ממה שהיה בקיוסק היום. נגן, תפר. לא צריך, שבת היום. יאללה, בוא נלך. כלום לא נשאר, פשוט רצית עוד ולא ידעת למה, שהיה לך כבר הרבה מאוד רצית פי כמה, שטרות מקיר לקיר, מתחת לשטיחים ושבחוץ נהיה קריר, קפאת מבפנים. סוגר אותו בפחד, לא יכול לישון, לילה ללא נחת מחפש מקום, סוגר אותו בפחד, לא יכול לישון. אל תשכח, בשמונה אתה אצלי. טוב, חיים שלי. יאללה, מאמי. ביי, מה. עוד פרחח בדרווין שתותח, בעולם לא מוצלח, לשרוד הוא מוכרח, על כתף החצתן, על כתף שני המלאך, לא נוכח, הוא נוצח, 69 מהפך, במכנס מחזיק אקדח, מוכן לפעולה, חי באשליה, יותר נכון בהשאלה. בתיאבון. תודה. מעייני, תביאי את המים בבקשה. תודה, ממי. מה קורה, גבר? איך היה בבית ספר היום? בסדר, אבא, קיבלתי 85 בחשבון. למה רק 85? מה, לא למדת מספיק? אבא, משלמים לך, תעזוב אותו. מעייני, כשיהיו לך ילדים משלך, תחנכי אותם כמו שאת רוצה. בינתיים תשאירי לי את החינוך, אוקיי? בסדר. דרך אגב, מה את עושה היום בערב? אני יוצאת. יפה לך. עם מי? עם אביב. עם אביב. אלי, דיברת עם המשקיעים? הם אמרו לך משהו? יום ראשון יש לנו ישיבה מחרת. מעיין, תביא לי סלט. אלי, סיפרת לה? מה יש לספר? יום ראשון אנחנו כנראה טסים לניו יורק. מה? כן. ערב טוב. תיאבון. ערב טוב. היי, מאמי. מה קורה? I still hear your voice when you sleep. מאמי, למה את נראית עצובה? סתם, יום מבאס מכל מה שהיה היום. עד הגיע מים כזה, לא הייתי רוצה חוטב. יאללה, זזנו. כן, דקה נפס היום. ביי, ליל.
בסדר. הכל טוב? וואלה אחי, אתה יודע, חיים. תקשיבי איזה חצאית יפה. ממש. ואיפה היא? תודה. שמו לי את הבנסיעה האחרונה בחול. מה היה לי? לא רצו. ממש מיוחד. קטע זה ממש. יואי, באסה. איפה את הולכת? מה אכפת לך? מה אתה דוחף את ה... מה, הסבירי למה את עצובה? הורים שלי הודיעו לי היום ארוחת ערב שאתה תעשה בחו"ל. מה? טוב שהסכמת לספר לי. עכשיו ידעתי על זה. כמה זמן? 3 שבועות. אמן, כן. וואו, איזה כיף, סוף סוף חלמתי על זה. תאמיני, רגע שנייה, אני לוקח את הדברים. אוי, שכחתי משהו, אני חייבת רגע לקחת. תרדו לאוטו בינתיים, אני כבר חוזרת. בסדר, חבר'ה, בואו, נתקדם. יאללה חבר'ה, בואו נזדרז, אני כבר מת לנסוע. בוא חמוד, בוא תעזור לי, נכניס את זה לאוטו. כל הכבוד לך. נו, איפה אמא שלכם? אנחנו בסוף נחר את הטיסה, יאללה איתה. או, תראי מי הגיע להגיד לך שלום. באתי להיפרד. אל תדאג, סך הכל 3 שבועות, לא יותר מדי. תתקשר שתתקשר. תתקשר, אני רוצה לבקש ממך משהו. כן. תחוט לך את המפתחות, אחרי שתאכיל את סנדר. אין בעיה. אוקיי, תודה. נו, מה? כן, היה כיף? היה גדול, אה? הלו? משטרה? כן, אח שלי. שיחקנו אותה. חזק. לא מאמין. טוב, אני חייב לסגור. היי! מה, החיים שלי, מה את עושה פה? חזרנו היום לפנות בוקר. הבנתי. מה, אתה לא שמח לראות אותי? כן, אנחנו... מה זה? מה? זה. זה שעון שקיבלתי מסבא שלי, זיכרונו לברכה. הביא לי את זה בבר מצווה שלי. למה? כי פרצו לנו הביתה וגנבו לנו שעון בדיוק כזה. מה? מתי פרצו לכם? מתי היינו? כשהיינו בחו"ל. אבל הייתי שם עם שישי והכל היה בסדר. כבר לא יודעים להאמין לך. לא, ממי, חכי. ממי! וואלה, דני. אני חייב שדברים יפרץ למעיין הביתה. אני כבר חושב את זה אני, למה לי מפתח. בינינו אחי, זה לא אתה? אתה דפוק, נראה לך זה אני. זה הדבר הכי חשוב לי בחיים שלי. טוב, נראה, אם מישהו ראה, שמע משהו, אני לא יודע אחי, נבדוק. סבבה דני, דבר אלי אחי. זה חשוב לי להוכיח שזה לא אני. באמא שלי זה לא אני. תקשיבי, את לא מבינה מה היה, לא מבינה מה שמענו, לא מבינה בכלל. אני לא רוצה לשמוע עליו. תקשיבי, עכשיו אני אומרת לך, הוא הלך לדני, הוא אמר לו שיבהר לו, מפרץ לך בבית, זה לא הוא. זה לא, את לא מבינה איזה מבאס, הוא בכלל לא יודע ששמענו אותם מדברים, מעיין. הוא אמר עליי עוד משהו? כן, הוא אמר שהוא אוהב אותך. אני אומרת לך, אין, זה לא הוא, זה אביב, כולו רעש וצלצולים, אבל הוא מת עלייך. אני גם לא האמנתי שזהו, אבל ראיתי עליו שעון בדיוק כמו שנגנב לאבא שלי. נו בסדר, מה רק לאבא שלך יש שעון כזה, אולי זה שסבא שלו באמת. מה אני אעשה? יאללה, צאי מזה, לכי דברי איתו. אני צודקת.
עצור ממני. עצור שנייה, אביב, חכה רגע! אביב, חכה שנייה! אביב, חכה שנייה. אביב, אני כל כך מצטערת. אני לא יודעת איך יכולתי לחשוד בך. אני כל כך מתביישת בעצמי. אני יודע, זה אבא שלך, זה מכניס לך הכל לקוף, הכל הראש. כל בגלל שאני גר ואתם לא, זה הכל אני לא יודעת מה קרה לי, אני כל כך מצטערת. לא חשוב, ממי. לא יודעת כמה אני אוהב אותך. זה הדבר הכי חשוב לי בעולם. טוב, יש צלצול, אני חייבת ללכת לשיעור, יש לי שיעור אנגלית, אסור לי לאחר. ביי. אביב, חכה רגע. עשינו את זה, אח שלי. זכית גם בקלה וגם בשעה. קוף עושה, תתפוס מחסה, תשקול צעדים טוב לפני מעשה, תיזהר, לא לחטוף כדור לראש, ילד תשתחרר חמור, אל תהיה כבד עד כמו פרק, זה חשוב, תחשוב שוב לפני שתשוב, חבל שזה יהיה סתם עוד סיפור עצוב, כי פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה, שלא תגמור התפרצות מרוח על בלטה, כי מדליק מי שמקליק את המחסנית ראשון, הוא מת? לא, בכלא עד יומו האחרון.